כן, אחים יקרים, ערב שבת שלום לכולם. הנה לנו עוד שבת, והשבת עוד שלב אנחנו מתקדמים. שבת שעברה עוד יכלנו להתפלל מחוץ לבית הכנסת, בציבור, והשבת, אחים יקרים, תפילה בבית. נראה מאוד מאוד מסובך, מאוד קשה, אבל צריכים לדעת, אחים יקרים, כך השם רוצה, כך יהיה. להתפלל בשמחה בבית, נראה לילדים שאנחנו לא נשברים משום דבר. יש בתים בבני ברק שיש להם מניין לבד, כן, יש לו 10 בנים, ברוך השם, 9 בנים, ויש לו מניין בבית. אבל גם אם אין מניין, מתפללים בלי מניין, אבל עם אותה שמחה, ישיר את הלכה דודי, יעשה את הכל בשמחה, באהבה, ירד לבן שלו, שאנחנו לא תלויים באנשים כאלה או אחרים, אני עובד את השם בכל מצב. נשיר שירי שבת בשמחה רבה. נקום בבוקר, לא בגלל שאין מניין, יקום 11 להתפלל. לא, קום תתפלל, יש זמן תפילה, קום. אל תפיס מקריאת שמה. תפלל בשמחה ובאהבה. קידוש בשמחה, שירי שבת, דברי תורה. דברים מטעמים על השולחן כמו כל שבת. וידבר דברי תורה ודברי אמונה, צריכים לחזק את הלבבות גם של הילדים, גם של הנשים, גם של הבנות. גם של עצמנו, כשאדם מספר לאחרים, גם הוא בעצמו מתחזק. אין פה אפס, זה דבר שחוזר אלינו. וזה צו את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה היא העולה, אין צו אלא לשון זירוז. רבותיי, שיש מקום שיש חסרון כיס, עכשיו זה מצב של חסרון כיס. חסרון כיס, כיס זה עניין של רווח, חסר רווח, חסר לנו את הרווח, את הרווחה הזאת של התפילה במניין, של הביחד. כאן צריך זירוז. אחים יקרים צריכים זירוז. כל אחד יזרז את עצמו ואת האחרים, את החברים, את המשפחה. חבר'ה, להיות בשמחה. חבר'ה, כי בשמחה תצאו. רוצים לצאת מהגלות? שמחה. זה מה שהשם רוצה? זה מה אנחנו עושים. אנחנו עבדים שלך. אתה רוצה את המצב כך? מה שאתה מבקש, ריבונו שלום, אתה בא לבית. אנחנו לא מחליטים שום דבר. רצונך יעשה במלואו, ריבונו עולם. חיים יקרים. נקרא תהילים ביחד. לרפואת החולים. להצלת הבריאים, להצלת כלל ישראל בארץ ובעולם, להצלת העולם כולו. השונאים של ישראל יעבדו, בעזרת השם. ועם ישראל, בעזרת השם, והעולם כולו, העולם שבאמת אוהב ישראל, אוהב השם, ינצלו, בעזרת השם יתברך, נראה ניסים ונפלאות. ברור עולם יאמר די לצרותינו, ישלח לנו משיח צדקנו. נזכה כולנו יחד בקרוב ללכת לבית המקדש, לעשות שם קורבן פסח השנה עוד בעזרת השם יתברך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים, שמחה ובטוב לבב, שבת, שלום וברך, חזקו ונצחו.